שלום לכם שם בבית, אנחנו כאן בשידור חי, ונמצא איתנו פה שוקולטייה. שוקולטייה זה בעצם אומן שוקולד? זה בדיוק כן, אומן שוקולד. אנחנו עושים שוקולד בעצמנו, שוקולטיירים נקרא לזה. ואנחנו עושים הרבה שוקולד כל היום. אז אני רואה פה שתי יצירות שעשויות כולן משוקולד. אפשר לאכול גם את כבוד הנשיא וגם מי את שרוצה, וגם נינט. את נינט, כן. אפשר שוקולד אכיל. לזלול, ואני רואה שזה מורכב משני סוגים של שוקולד. שוקולד לבן ושוקולד חלב. ובעצם זה ציור בעבודת יד שאני עושה. רועי, אתה אומן שוקולד, נכון. אבל אני משערת שאתה לא רק מייצר את היצירות האלה, אלא גם עושה מין סדנאות חווייתיות. אני עושה הפעלות באמת של ימי הולדת, מסיבות, אירועים של שוקולד, פעילויות בשוקולד, איך מייצרים שוקולד, איך מציירים עם שוקולד, והיום אנחנו באמת נלמד איך לעשות כל מיני דברים שאפשר לעשות בבית או במקלט. אז ארגנו לך פה שתי עוזרות, רוני ואופיר. נעים מאוד. ורוני ואופיר כבר לבשו את הסינרים המיוחדים. וגם יש להם יש כובעים להם אפילו יפים. כובע של אומניות שוקולד. גם את תעזרי לי היום, כן? כן, מתכוונת לעזור, אז יש לי גם את הכובע המיוחד. ואנחנו רוצים נורא גם ליצור, גם לטעום. בקיצור, מפגש שכולו מתיקות. נתחיל. יפה. כן, טוב. רועי. במקרה הכנתי לכם פה שוקולד חלב, אוקיי? אפשר לראות שהוא נוזלי והוא כבר מוכן, המסתי אותו במיקרו, ושוקולד לבן, אוקיי? מה שאני רוצה זה שאתם תמזגו את השוקולד לתוך התבניות האלה, אני אתן לכם פה קצת. אני רוצה, בהתחלה אנחנו נתחיל באמת למזוג את השוקולד, זה משהו מאוד קל כביכול, ותכף אנחנו נעבור לחלק הבא. אז קודם כל, בעדינות, בואו נראה איך מוזגים. הנה, בדיוק. יפה מאוד. מוכשרים, יש פה שוקולטיירים נכון? מקצועיים. כן. למלא את זה כמעט עד הסוף. אפשר למלא את כל 4 תבניות. וכמה זמן לוקח לשוקולד הזה באמת להתקשות אחרי שהוא מתקרר? זהו, אם אנחנו נשאיר אותו בחדר, ייקח לו הרבה זמן, אז אנחנו פשוט מכניסים אותו למקרר, ואז הוא מתקשה מאוד מהר, משהו כמו חצי שעה בערך לדעתי. במקרר. איך הצליח לכן בנות? מותר להקק את הקצה? בטח, זה חלק מהעבודה. נמלא את הכל. לא כשבאת. טעים, טעים. כן? אני רוצה להודות מאוד לרועי סלע על ההפעלות שעשית לנו כאן בשוקולד. באמת שהיה לנו מתוק, וגם לבנות הצעירות, השפיות שזוללות עכשיו. כבר חוזרים.